ליקוטי שיחות חלק י"א לפרשת תצווה, שיחה ב'. בתור הקדמה לשיחה, כדאי לעיין בפרשת החושן בחומש, פרשת תצווה, פרק כ"ח, פסוק ט"ו. והתורה מתחילה לפרט את עשיית החושן, ועשית חושן משפט מעשה חושב. התורה עוברת על כל פרטי החושן בפרטיות, כל האבנים, ואיך החושן בנוי ואיך הוא מחובר אל האפוד וכולי. בסיום כל הפרטים של החושן אומרת התורה בפסוק כ"ט, ונשא אהרון את שמות בני ישראל בחושן המשפט על ליבו בבואו אל הקודש לזיכרון לפני השם תמיד. אז זה נראה כסיום פרשיית החושן, ואז התורה ממשיכה, ונתת אל חושן המשפט את האורים ואת התומים, והיו על לב אהרון בבואו לפני השם, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני השם תמיד. אז זה הפרשה בתורה שדנה בעשיית החושן. שיחה שלפנינו היא על פירוש רש"י בסיום הפרשה של החושן. אז נקרא את השיחה כעת מבפנים. בפסוק, ונתת אל חושן המשפט את האורים ואת התומים גומר, מפרש רש"י, את האורים ואת התומים, הוא כתב שם המפורש שהיה נותנו בתוך כפלי החושן, שעל ידיו הוא מאיר דבריו ומתמם את דבריו. אז קודם רש"י מסביר מה הם האורים והתומים, זה שם המפורש שהיה מכניס את זה בתוך החושן, ועל ידי האורים והתומים, הכהן גדול היה יכול להגיד דברים ברורים ותמימים ושלמים. ובמקדש שני היה החושן שאי אפשר לכהן גדול להיות מחוסר בגדים. אז בבית המקדש השני אמנם היה את החושן, כי לא ייתכן שיהיה כהן גדול שחסר לו אחד מבגדי הכהן. אז ודאי שהיה לו את החושן, אבל אותו השם לא היה בתוכו, אבל לא היה אורים ותומים בתוכו. ועל שם אותו הכתב הוא קרוי משפט, שנאמר ושאל לו במשפט האורים. מוסיף רש"י, שעל שם האורים והתומים שהיו בתוך חושן המשפט, לכן החושן נקרא חושן משפט, מכיוון שהאורים והתומים אמרו משפט, כלומר הם קבעו את המשפטים, קבעו את הדינים, קבעו את מעשה בני ישראל. אז אלו דברי רש"י. אז לסיכום, מה היה לנו? רש"י מסביר מהם האורים והתומים, ואז הוא מסביר שבמקדש השני אמנם היה חושן, אבל לא היו אורים ותומים, והוא מסיים שהחושן נקרא חושן משפט על שם ההורים והתומים שנמצאים בתוכו. שואל הרבה וצריך להבין. א', דרכו של רש"י לפרש פשוטו של מקרא, ולפי זה אינו מובן הפירוש כאן. ובפרט בעריכות, איך היה החושן במקדש השני? ועוד מוסיף תם הדבר שאי אפשר לכהן וכולו. כל העריכות שרש"י נכנס, החלק השני של רש"י, שרש"י מסביר שבבית המקדש השני לא היו הורים ותומים, אף על פי שכן היה חושן מכיוון שהכהן לא יכול להיות מחוסר בגדים, כל זה לכאורה לא נוגע בכלל לפשוטו של מקרא. אז למה רש"י נכנס לזה בכלל? שאלה ראשונה. ב', כוונת רש"י בכל מקום לפרש תיבות הכתוב שהוא מעתיקם, ועל פי זה מה שייך כאן ביורו ועל שם אותו הכתב חולו, שנאמר ושאל לו במשפט ההורים, במקומו בפירוש הפסוק ההוא. שואל הרב, הרי רש"י בא לפרש את המילים, את האורים ואת התומים. אז גם החלק השלישי של רש"י לא מובן למה רש"י מביא אותו. למה צריך כעת להיכנס, למה החושן נקרא חושן משפט על שם האורים והתומים? זה היה צריך לפרש כאשר התורה מתייחסת לחושן כחושן המשפט. היה צריך להסביר למה הוא נקרא חושן המשפט על שם האורים והתומים. אבל למה כאשר אנחנו מסבירים את המושג של אורים ותומים, אנחנו נכנסים לביור של למה החושן נקרא חושן משפט? אז גם זה לכאורה לא נוגע לפירוש של רש"י כאן. ג', לא זו בלבד שאין מקומו כאן, אלא אדרבה, ביור זה בסתירה או למה שכתב רש"י לפני זה. אומר הרבה, דווקא העובדה שאנחנו אומרים שהחושן נקרא חושן משפט על שם ההורים והתומים, העובדה הזו דווקא יוצרת לנו בעיה בפירוש רש"י הזה. למה? כי אם הוא קרוי חושן משפט רק על שם אותו הכתב, הרי בהיעדר הכתב יחסר גם בעניינו כחושן המשפט. ונמצא שיש מקום לומר, במקדש שני שלא היה אז הכתב בתוך החושן, היה הכהן גדול מחוסר בגדים, היפך ממה שכתב רש"י לפני זה.
אומר הרב, כעת שאנחנו אומרים שהחושן נקרא חושן משפט על שם האורים והתומים, אז כעת מתעוררת השאלה, אולי באמת יש כאן בעיה בבית שני, כי הרי בבית שני לא היו אורים ותומים, ואולי זה כן נחשב שהכהן הוא מחוסר בגדים, כי חלק מהבגד של החושן זה המושג של האורים והתומים, זה נקרא חושן משפט. כלומר, התורה אומרת שהכהן גדול צריך ללבוש את חושן המשפט. ואם הוא נקרא חושן המשפט על שם ההורים והתומים, לכאורה זה אמור לכלול את ההורים ואת התומים. עכשיו, כאן צריך לציין שני נקודות. דבר ראשון, יש עוד פירושים. חושן המשפט לא בהכרח נקרא חושן משפט על שם ההורים והתומים. ייתכן שהחושן משפט נקרא בשם חושן משפט מסיבה אחרת, כפי שנראה בהמשך. אז רשי לא היה צריך דווקא להביא את הפירוש הזה כאן, שאומר שחושן המשפט נקרא חושן משפט על שם ההורים והתומים, כי זה באמת מעורר את השאלה האם הכהן נקרא מחוסר בגדים. עכשיו, בנוסף לזה יש לציין שיש גם דעות, כדעת הרמב״ם לדוגמה, שאכן החושן ללא ההורים והתומים נחשב כמחוסר בגדים. ההורים והתומים אכן הם חלק מהלבוש של החושן, ואם הכהן גדול הולך ללא הורים ותומים, אז הוא נחשב מחוסר בגדים. אז רשי שסובר שההורים והתומים הם לא הכרחיים כאן, למה הוא מביא כאן את הפירוש שהחושן משפט נקרא חושן המשפט על שם ההורים והתומים, כי זה לכאורה יוצר בעיה, זה הופך להיות חלק מהחושן, ואם כן, ייתכן כאן בעיה של כהן המחוסר בגדים. אז אלה שלושת השאלות ששאלנו על רשי כאן. שוב, למה נוגע החלק השני של רשי? ספר לנו על מה היה בבית המקדש השני. שאלה שנייה, למה נוגע החלק השלישי ברשי? לספר לנו למה חושן המשפט נקרא חושן משפט, זה היה צריך להיות, הפירוש הזה היה צריך להימצא על הפסוק חושן המשפט, על המילים חושן המשפט. ושאלה שלישית, לכאורה זה יוצר לנו בעיה, אם חושן המשפט נקרא לשם ההורים והתומים, אם כן, אז הכהן גדול עלול להיקרא מחוסר בגדים, אם אין לו את ההורים והתומים, כי חסר לו בעניין של חושן המשפט. ממשיך הרב בעוד בית. להלן בפירושו על משפט בני ישראל שבפסוק זה כתב רשי, דברים שהם נשפטים ונכוחים על ידו, אם לעשות דבר או לא לעשות. ולפי מדרש אגדה שהחושן מחפר על מעוותי הדין, נקרא משפט על שם סליחת המשפט. אז בהמשך הפסוק, כאשר כתוב משפט בני ישראל, אז אומר שם רשי, למה זה נקרא משפט בני ישראל? כן, התורה אומרת, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו. אז למה זה נקרא משפט בני ישראל? מכיוון שההורים והתומים הם שופטים, הם קובעים מה לעשות או לא לעשות. אז מוסיף רשי פירוש נוסף, שזה נקרא גם משפט, לפי מדרש אגדה, זה נקרא חושן משפט, על שם סליחת המשפט. מכיוון שהחושן הוא מחפר על כל מיני עיוותים שבית דין עושים, ועל עיוותי הדין, מכיוון שהחושן מחפר עליהם, אז לכן הוא נקרא חושן המשפט, כלומר זה החושן שמחפר על המשפט. וגם בפירושו זה קשה, אז גם כאן שואל הרבה כמה שאלות. א', בית פירושים אלו, כבר אמרם רשי לפני זה, פרשה זו עצמה, על חושן משפט, ולמה חוזר עליהם כאן עוד הפעם. תמיה ראשונה, כאשר התורה, כפי שאמרנו, התורה התחילה לספר ולפרט על עשיית חושן המשפט, אז התורה בפסוק תדבר אומרת, ועשית חושן משפט, ואומר על כך רשי, למה הוא נקרא חושן משפט? שמחפר על קלקול הדין, דבר אחר, משפט שמברר דבריו, הבטחתו אמת. אז רשי מביא כבר את שני הפירושים, מיד כאשר התורה פותחת בעניין של חושן המשפט. למה רשי צריך לחזור על שני הפירושים האלה כאן בסיום הפרשה? זו שאלה ראשונה. ב', פירושו הקודם נאמרו בית הפירושים בסדר הפוך ממה שנאמרו להלן. א', שמחפר על קלקול הדין, ואחר כך דבר אחר, משפט שמברר דבריו והבטחתו אמת חולו. שון בירור דברים שמפרש ומברר דבריו. כאשר רשי פירש בפעם הראשונה את שני הסיבות למה חושן המשפט נקרא חושן משפט, הוא מביא את אותם שתי פירושים, אבל בסדר הפוך. קודם את הפירוש שהוא מחפר על קלקול הדין, ואחר כך פירוש נוסף שהוא מברר את דבריו, שהוא אומר משפטים ברורים, כלומר הוא חורץ את הדין. אז הרי נוסף על הקושי מצד השינוי בסדר דבריו המדויקים בכל פרט, יש לתמוע על הסתירה הבאה בעקבות שינוי זה. אז קודם כל אומר הרבה,
צריך להבין למה כאן בהתחלה רשי נוקט בסדר אחד, ואחר כך רשי הופך את הסדר. אבל הרבי מוסף, זה יותר מאשר שינוי הסדר, אלא יש כאן באמת הבדל עקרוני. הפירוש שמעמידו רשי לראשונה, אותו תופס כעיקר פירושו. ואם כן, חילוף הסדר מחליף קביעות הפירוש העיקרי. פשוט, יש לנו כלל, שכאשר רשי מביא שני פירושים, הפירוש הראשון הוא תמיד הפירוש העיקרי, הוא הפירוש הפשוט יותר והעיקרי יותר. אז כאן, כשאשר רשי מתחיל בתחילת הפרשה, הוא מביא את הפירוש שחושן המשפט נקרא חושן משפט על שם שהוא מחפר על עיוות הדין בתור הפירוש הראשון, כלומר זה הפירוש העיקרי בתחילת הפרשה, ובסיום הפרשה הוא מביא את הפירוש הזה כפירוש השני. הפירוש העיקרי הופך להיות שהוא נקרא חושן המשפט על שם שהוא חורץ את הדין, והפירוש השני רק נהיה על שם שהוא מחפר על המשפט. אז יש כאן סתירה, איזה מהפירושים זה הפירוש העיקרי. והרי במוסיף לכך, ומה גם שלקמן הוא מביא את פירושו השני בתור מדרש אגדה. זאת אומרת שאין פירושו זה על דרך הפשט לגמרי, כי מדרך אגדה המיישבת דברי המקרא. אומר הרבה, כאן לא זו בלבד שהוא לוקח את הפירוש הראשון והופך אותו לפירוש שני, אלא הוא קורא לו אגדה המיישבת דברי המקרא. כלומר שזה איזשהו דבר אגדה, זה בכלל לא לפי פשט הפסוק. כפי שהרבי מסביר, כי מחמת הקושי בפירושו הראשון, שכל כולו על דרך הפשט, מוכרח להביא פירוש מדרש אגדה שאינו על דרך הפשט לגמרי. הסיבה שרשי נכנס לומר שזה פירוש על דרך האגדה, הוא אומר, מכיוון שיש איזושהי בעיה בפירוש הראשון, כפי שהתבהר לקמן, יש בעיה בפירוש הראשון, הנאלצים להביא גם מדרש אגדה. אבל זה אומר עדיין שהפירוש הראשון הוא הפירוש העיקרי. ופירושו לאל, על חושן המשפט, הביאו כפירוש ראשון ועיקרי. אז זה כמובן מחזק את התמיעה, איך זה ייתכן, שאת אותו פירוש שבסיום הפרשה, רשי מביא בתור פירוש משני, ובתור פירוש הוא על דרך האגדה, בתחילת הפרשה הוא מובא בתור הפירוש הראשון והעיקרי. אז לסיכום, יש לנו כאן עוד, אפשר לומר, שלוש שאלות. דבר ראשון, למה רשי חוזר על אותם שני פירושים פעם שנייה? למה הוא מחליף את הסדר? ואיך זה ייתכן שהפירוש שמובא כאן בתור מדרש אגדה, בתור פירוש שני, הוא מובא בתחילת הפרשה בתור הפירוש העיקרי. כמובן שהשאלות האלה שאלות קשות מאוד, וזה יתבהר בהמשך השיחה. והביאור בכל זה, לאחר שבתחילת והמשך הפרשה מבוארים כל פרטי ואופני עשיית החושן, נאמר בה בסיומה ונשא אהרון גומר בחושן המשפט על ליבו גומר, שבזה נגמר לכאורה כל עניין החושן. אבל אחר כך ממשיך בכתוב, ונתת אל חושן המשפט תאורים ותתומים וגומר, ונעשה אהרון את המשפט בישראל וגומר. אז שוב פעם, מה סדר הפרשה כאן? התחלנו בפירוט כל הדינים שקשורים בעשיית החושן והאורים והתומים, ואז לכאורה סיימנו את כל פרשיית החושן, במילים ונשא אהרון את שמות בני ישראל בחושן המשפט, ולכאורה כאשר כל העסק הסתיים, שוב פעם חוזרים ואומרים, ונתת אל חושן המשפט את האורים ואת התומים. אז מה זה בא ללמדנו? אומר הרב, הוא מזה שעניין האורים ותומים לא נכלל בפרשת החושן בין כל פרטיו, אלא בא לאחריה, כי עניין מיוחד לעצמו, מובן בפשטות סדר המקראות, שהאורים והתומים אינם חלק ממעשה החושן עצמו, אלא דבר נוסף על עצם החושן. אז מפשטות הכתובים ניכר, שהעניין של הורים ותומים זה לא חלק מהחושן עצמו, זה דבר נוסף. אחרי שפירטנו את כל פרטי החושן, וסיימנו ונשא אהרון את שמות בני ישראל, אחר כך מוסיפים ונתתה את ההורים ואת התומים. משמע שזה דבר נוסף על החושן עצמו. ולכן, לאחרי שרשי מפרש ההורים והתומים, הוא כתב שם המפורש שהיה נותנו בתוך כפלי החושן, שעל ידו הוא מאיר דבריו כולו. ומזה נראה שההורים והתומים אינם חלק מהחושן עצמו, שלמותו של החושן קשורה בזה שנותנים בהורים ותומים. הרי זהו בסתירה למובן מסדר הכתובים הנ"ל. אז זה הבעיה שרשי מנסה כאן לפתור. קודם רשי מסביר מה הם ההורים והתומים. ההורים והתומים הם שם המפורש, שעל ידם הכהן היה יכול לענות את התשובה לשאלות ששאלו אותו. אז לכאורה, זה חלק מהעניין של חושן המשפט. זה המהות של חושן המשפט. וזה מעורר תמיה, למה אם כן התורה חילקה את זה? קודם היא דיברה על החושן, ואחר כך היא אומרת בתור דבר נוסף, ונתת את ההורים ואת התומים. אז כלומר ככה, מכיוון שרשי הסביר מה הם ההורים והתומים, ומתוך ההסבר הזה עולה שההורים והתומים הם חלק מהחושן,
אז כעת רש"י בבעיה, אם האורים והתומים הם חלק מהחושן, למה התורה כותבת אותם בנפרד? וזה מה שרש"י בא לפרש, לתרץ בחלק השני של פירושו. הוא ממשיך רש"י ליישב קושייה זו. ובמקדש שני היה החושן, שאי אפשר לכהן גדול להיות מחוסר בגדים, אבל אותו השם לא היה בתוכו. אומר, הנה, תראו, במקדש שני, הרי לא היה לנו את האורים והתומים, ומכאן ראיה שהאורים והתומים הם באמת לא חלק מחושן המשפט ממש, ולכן הכהן לא נחשב מחוסר בגדים כשאין לו אורים ותומים. ממילא מובן למה התורה חילקה את זה לשניים, מכיוון שזה אכן לא חלק מחושן המשפט עצמו. ומזה מוכח שהאורים ותומים אינם חלק מעצם החושן, שהרי לא היה הכהן גדול מחוסר בגדים גם בעת שהיה החושן בלעדם. אז לכן רש"י נצרך להביא את הסיפור של בית המקדש השני בשביל להוכיח לנו שהאורים והתומים הם לא חלק מהחושן עצמו, ולכן הם נכתבו בנפרד. אמנם זה עצמו דורש ביור, מאחר שעל ידי ההורים והתומים הוא מאיר חולו, למה באמת לא יהיו דבר המעכב בשלימות החושן? אז זה עצמו צריך ביור. אם כאם אכן אנחנו אומרים שההורים והתומים הם אלה שדרכם הכהן היה יכול לענות, והחושן היה חושן משפט, כלומר הוא היה חורץ משפטים וגורלות, אם כן, אם זה הכל נעשה באמצעות ההורים והתומים, אז למה באמת זה נחשב כדבר נפרד? לכאורה זה אמור להיות דבר המעכב בשלימות החושן, כמו שאר חלקיו, שכל אחד מהם הוא פרט המעכב בחלות עניינו של החושן. כל החלקים האחרים, האבנים ושאר פרטי הדברים שהתורה מפרטת ביחס לחושן, הם לעיכובה, הם חלק מהחושן והם חייבים להיות שם. אז למה ההורים והתומים שונים בזה? ובפרט שההורים והתומים אינם לכאורה עניין עיקרי בהחושן. זה גם לא דבר צדדי. חושן המשפט פועל ומברר את דבריו באמצעות ההורים והתומים. ולכן מבאר רש"י בהמשך דבריו, ועל שם אותו הכתב הוא קרוי משפט וכולו, היינו שרק עניין המשפט, שהוא דבר נוסף על עצם החושן, תלוי בהכתב של ההורים ותומים. אבל גוף ועצם החושן, הבגד, שלם הוא גם בלא ההורים ותומים, ואין הכהן גדול מחוסר בגדים. אומר הרב, זה מה שרש"י בא לומר בחלק השלישי של דבריו, שהחושן נקרא חושן המשפט על שם ההורים והתומים. כלומר, הוא נקרא חושן על שם החושן עצמו, האבנים ושאר הפרטים שיש בו. למה אנחנו מוסיפים לו את השם חושן המשפט? זה משום ההורים והתומים. אבל זה רק דבר נוסף. עכשיו, בשביל להבין מה שהרבי אומר כאן, אפשר לעיין פה בהערה 12, שהנקודת הדברים כאן זה, שבאמת ישנם שני אופנים לפרש את המילה חושן, או חושן המשפט. לפי רש"י, חושן פירושו תכשיט כנגד הלב. ואומנם לפי רבי אברהם בן הרמב״ם, חושן הפירוש הוא מלשון חש, חושה, כלומר דבר שעונה במהירות. אז ככה, לפי רבי אברהם בן הרמב״ם, שחושן פירושו דבר שעונה במהירות, אז חושן המשפט זה דבר אחד. שני המילים האלה בעצם מבנים את הדבר אחד. החושן, כאילו משפט שנענה במהירות. חושן מבטא את המהירות של הדברים, והמשפט זה שהוא אומר את המשפט, איך עלינו להתנהג. אז לפי אברהם בן הרמב״ם אין כאן שני דברים, חושן וחושן משפט, אלא זה הכל דבר אחד. לפי רש"י אבל, חושן זה תכשיט. אפשר לומר חושן בפני עצמו, יש חושן, זה תכשיט כנגד הלב. פה יש שם לוואי, איזה חושן? חושן המשפט. וזה מה שרש"י בא לומר. שלמה הוא נקרא חושן המשפט? על שם ההורים והתומים. כלומר, הוא בצד עצמו נקרא חושן. על שם והתורים, ההורים והתומים נוסף לו השם לוואי הזה חושן משפט. ולפי זה מובן שאכן ההורים והתומים הם לא חלק מהחושן עצמו. אז יוצא כאן אם כן ביור נפלא. בפירוש רש"י הראשון שאיתו פתחנו את השיחה, אמרנו שיש שלושה חלקים. חלק ראשון מבאר מהם ההורים והתומים, שהם מאירים ומתממים את דבריו של הכהן. חלק שני בא להגיד מה היה במקדש בבית שני, וחלק שלישי בא להגיד למה החושן משפט נקרא חושן משפט על שם ההורים והתומים. אנחנו שאלנו מה נוגע החלק השני והשלישי. התשובה היא פשוטה. החלק הראשון אומר מה עם ההורים והתומים, ולפי זה מתעורר אצלנו שאלה, אם ההורים והתומים הם אלה, הם הכוח שדרכם החושן עונה את התשובות ביחס לשאלות שהכהן מציג בפניו, אבל ההורים והתומים הם חלק מהחושן, אם כן, למה התורה
כותבת אותם בנפרד. למה התורה מוסיפה איזשהו חלק בסיום הפרשה בתור דבר נפרד? ועל זה מגיע החלק השני של רש"י, לתרץ את השאלה הזאת, ולומר לנו שבבית שני אכן ההורים והתומים לא היו, כלומר שזה דבר נפרד ונוסף על החושן בעצמו. למה אכן זה דבר נוסף על החושן בעצמו? זה מה שבא רש"י לפרש בחלק השלישי, שההורים והתומים זה רק החלק של המשפט שבחושן. החושן עצמו הוא חושן, הוא תכשיט כנגד הלב, והמשפט שלו הוא באמצעות ההורים והתומים, ולכן זה דבר נפרד והוא לא חלק מהחושן עצמו. מסיים כעת הרב, וזהו גם הטעם שבתחילה נתפרש בכתובים הציווי על מעשה החושן עצמו וכל פרטיו, ולהורות שבזה נשלמה פרשת החושן עצמו בשלמותו. אז לכן בתורה, בהתחלה התורה אומרת לנו את כל תיאור החושן עם כל הפרטים שלו, שזה קשור לחושן בעצמו. ואחר כך מסיים הכתוב ומבאר עניינו ותכליתו של החושן, ונשא אהרון את שמות בני ישראל לזיכרון לפני השם תמיד, אז בזה הסתיים העניין של החושן בעצמו. ורק אחרי זה בא הציווי על הורים ותומים שהוא חושן המשפט, דבר נוסף על עצם החושן. ועניינו והיו הלב ואהרון גומר, ונשא אהרון את משפט בני ישראל גומר. לכן מובן כעת המשך הפסוקים. התורה מחלקת בין החושן וכל הפרטים שלו לבין המשפט, שזה ההורים והתומים. אז בזה תירצנו לכאורה את פירוש רש"י הראשון. עדיין אנחנו צריכים לפרש לתרץ את השאלות הנוספות שהיה בהמשך דברי רש"י. והנה בהתאם ובהמשך לפירושו הנ"ל בתחילת הפסוק, שמוכיח בו שעל שם אותו הכתב דהורים ותומים נקרא משפט, מפרש רש"י גם כן בפירושו הראשון מה שכתוב להלן בפסוק את משפט בני ישראל, דבר שהם נשפטים ונכוחים וכולו, והיינו דמשפט קאי על ההורים ותומים, כפי שפירש בריש הדקרה. הוא מתבאר טעמו של רש"י במה שהכריע כאן שפירוש זהו העיקרי, כי רק לפי פירוש זה ניתן להסביר בכדי לאשר המשך הכתובים שההורים ותומים אינם מעצם החושן וכנל. אומר הרב, עכשיו מובן למה בסיום הפרשה רש"י מביא בתור הפירוש הראשון והעיקרי, שההורים ותומים נקראים על שם המשפט. כלומר, והחושן נקרא חושן משפט על שם ההורים והתומים. דהיינו שזה הפירוש העיקרי. ולמה כאן זה הפירוש העיקרי? כי רק לפי הפירוש הזה מובן המשך הכתובים. למה התורה מחלקת את זה לשניים? קודם את החושן ואחר כך את ההורים ואת התומים. התירוץ הוא שההורים והתומים הם רק ביחס למשפט. הם לא חלק מהחושן, הם דבר נוסף. ושם לוואי שזה עניין המשפט. ולכן כאן זה הפירוש העיקרי. מה שאין כן בפירוש רש"י לעיל בחושן המשפט, שעדיין אין הכרח לפרש העניין למשפט קאי על ההורים ותומים, פשוט פי לפרש העניין למשפט כפשוטו, מלשון דין, מאשר לפרשו בירור דברים שאינו במשמעותו הפשוטה של משפט. אומר הרבה, אבל אם לא נסתכל על המשך הכתובים, רק ננסה להבין מהי המשמעות של המילים חושן המשפט, אז המילה משפט יותר מתאימה לפירוש של דין, של שופט, של בית משפט, יותר מאשר של בירור דברים, כאשר הכהן יש לו שאלות והחושן המשפט מברר את הדברים. אז זה לא כל כך מתאים בפשוטו של מקרא הביטוי משפט. ולכן כאשר מתייחסים למילים חושן המשפט, הפירוש היותר פשוט זה לומר חושן שמחפר על המשפטים, על הדינים שנעשו לא כראוי. ולכן כאשר רק דנים במילים חושן המשפט, הפירוש העיקרי והפשוט יותר, זה הפירוש שהוא נקרא חושן המשפט על שם המשפט, על שם הדין שהוא מחפר עליו. ולא הפירוש שאומר שמשפט זה על שם הבירור הדברים שהחושן מברר לנו. ולכן מקדים רש"י את הפירוש שמחפר על קלקול הדין, כי הוא העיקר בפשוטו של מקרא, על אתר. ורק אחר כך, בתור פירוש שני, דבר אחר, משפט שמברר דבריו. אז מובן כעת למה בתחילת הפרשה, כאשר רש"י מפרש את המילים חושן המשפט, הוא מביא קודם את הפירוש חושן המשפט על שם שהוא מחפר על עיוות הדין, כי כעת מובן המילים חושן המשפט בצורה הכי פשוטה, ובתור פירוש נוסף, חושן המשפט על שם שהוא מברר את דבריו, שהוא גוזר דינים ומשפטים, שזה פירוש קצת פחות פשוט בפשטות הביטוי חושן המשפט. אמנם מטעם זה עצמו שקשה לומר שמשפט פירושו בירור דברים, ושהם נשפטים ונכוחים על ידו חולו. וגם כיוון שהחושן נקרא בשם חושן המשפט, גם טרם שנתנו בתוכו את ההורים ואת התומים, אין רש"י מסתפק בפירושו הראשון על פסוק דידן, שמשפט בני ישראל היינו ההורים ותומים, ומוסיף פירוש שני, דחו שנקרא משפט, על שם שמחפר על מעוותי הדין, ולפי זה מיושב יותר פירושו של משפט כמשמעו.
אומר הרב, לכן גם כאן, גם בסיום הפרשה, אף על פי שהפירוש הפשוט והמחובר יותר, זה שהוא נקרא חושן המשפט על שם זה שהוא מברר דברים. לא על שם שהוא מחפר על עיוות הדין, אלא על שם זה שהוא שופט בשבילנו והוא פוסק בשבילנו דברים. ולמה זה הפירוש הפשוט יותר? מכיוון שרק לפי זה מובן שהעובדה שהתורה מחלקת את זה לשני חלקים שונים, קודם את החושן ואחר כך את המשפט. אבל עדיין יש בזה שני בעיות. א', בעיה ראשונה, עצם העובדה שהמילה משפט לא כל כך מתאימה לבירור דברים. יש כאן איזשהו חיסרון בביטוי משפט. וגם העובדה שהחושן נקרא חושן משפט אפילו לפני שהתורה ציוותה לשים בו את האורים ותומים. אז לפי זה משמע שהוא נקרא חושן משפט גם מבלי האורים ותומים. ולכן רש"י מביא פירוש נוסף, שזה נקרא חושן משפט על שם שהוא מכפר על עיוות הדין. אבל זה עדיין פירוש משני. למה? אלא מאחר שפירוש זה קשה לא ללמוד בפשטות המשך הכתובים. עדיין זה לא מסתדר עם זה שהתורה חילקה את זה לשני חלקים שונים. וכאן נזכר לילד, אם כן, למה לא כלל הכתוב עניין האורים ותומים בין שאר מעשי החושן? למה התורה חילקה את זה? לכן כתב רש"י שפירושו זה השני הוא לפי מדרש אגדה, דאם היות שבפרט אחד קרוב יותר לפשט המקרא, הרי לעומת זה אינו מתיישב בכללות הכתובים והפרשה כולה. ולכן מעתיקו רש"י בתור פירוש שני של הכתוב, אומר רש"י זה רק פירוש שני, מכיוון שלפי הפירוש הזה שהחושן בא לכפר על עיוות הדין, לא מובן למה התורה חילקה את זה לשניים והוסיפה את ההורים האטומים בתור דבר נפרד. ולכן זה יכול רק להתיישב בתור מדרש אגדה, בתור איזשהו דבר נוסף, אבל לא בתור הפירוש העיקרי. ולכן בסיום פרשת החושן, רש"י מביא את הפירוש העיקרי כחושן המשפט, על שם שהוא שופט ומברר את הדין בשבילנו, ורק פירוש של מדרש אגדה, שזה מכפר על עיוות הדין. מסיים הרב, ולפי שיטתו של רש"י מובן גם על דרך ההלכה, איך היה הכהן גדול עובד בבית שני כשחסרו ההורים והתומים? והראה מחוסר בגדים. כן? כעת מובן, למה הכהן גדול לא נחשב מחוסר בגדים לפי הפירוש הזה? כי חיסרון ההורים והתומים אינו נוגע לעצם החושן, כי אם לעניין המשפט. ולכן אין הכהן הגדול מחוסר בגדים בהיעדרם, כמו שכתב רש"י עצמו בפירושו. אומר הרי בכעת מבינים למה בבית שני באמת הכהן הגדול לא היה מחוסר בגדים. מכיוון שההורים והתומים זה רק דבר נוסף, זה רק דבר שהוא שם לוואי לחושן. יש את החושן עצמו שזה התכשיט כנגד הלב. החושן נקרא חושן משפט על שם ההורים והתומים שהיו בו, אבל זה לא אומר שההורים והתומים הם חלק מהבגד עצמו. ולכן כאשר הכהן גדול בבית שני לא היה לו הורים ותומים, הוא לא היה נחשב כמחוסר בגדים. אז אם נחזור חזרה לשאלות, נראה שכל השאלות תרוצו. השאלה הראשונה הייתה, למה רש"י נכנס לכל הנושא הזה של בית שני? והתשובה לכך היא פשוטה, כיוון שרש"י בא להסביר לנו למה ההורים והתומים אינם חלק מהחושן, והראיה לכך שאינם חלק מהחושן זה מבית שני. למה הוא מפרש כאן שהחושן המשפט נקרא על שם ההורים והתומים? שוב, מאותה סיבה, בשביל שנבין למה ההורים והתומים הם לא דבר הכרחי בחושן, ולמה התורה כתבה אותם בנפרד, אז התשובה לכך היא שרק השם משפט הוא נקרא על שם ההורים והתומים. חושן נקרא על שם שהוא תכשיט כנגד הלב. הורים והתומים זה חלק המשפט, זה השם לוואי של החושן. אז זה התירוץ לשאלה השנייה. השאלה השלישית, איך זה שרש"י מביא את הרעיון של חושן המשפט, האם זה לא גורם לנו לחשוב שהכהן נחשב מחוסר בגדים? התשובה היא לא, להפך. זה שמה שרש"י מתכוון לומר, זה שהעובדה שזה נקרא חושן משפט על שם ההורים והתומים, זה אומר שזה לא חלק מהחושן עצמו, אלא זה רק חלק המשפט שבחושן, אבל החושן עצמו הוא גם חושן שלם וקשר גם מבלי ההורים והתומים. והשאלות הנוספות שהיה לנו, למה רש"י חוזר על שני הפירושים בתחילת הפרשה ובסוף הפרשה? אז התשובה לכך היא פשוטה, מכיוון שבכל חלק מהפרשה יש פירוש אחר שהוא הפירוש העיקרי. בהתחלה רש"י בא להסביר את המילים חושן המשפט, ושם הפירוש העיקרי שזה נקרא חושן המשפט על שם עיוות הדין. כאן בא רש"י להסביר למה התורה חילקה את זה לשניים והוסיפה את ההורים ואת התומים בתור דבר נוסף, בתור דבר צדדי. אבל זה רש"י מפרש את הפירוש השני, שזה נקרא חושן משפט על שם ההורים והתומים, כלומר שזה רק דבר נוסף על החושן בעצמו. לכן רש"י צריך להביא את שני הפירושים, וזה כמובן מתרץ גם את השאלה השנייה, למה רש"י מחליף את הסדר? מכיוון שבמילים חושן המשפט, הסדר היותר הגיוני זה קודם הפירוש הפשוט, שזה נקרא משפט על שם עיוות הדין, ורק אחר כך הפירוש הנוסף, שזה נקרא משפט על שם
ששופט ומברר את דבריו, מה שאין כן בסיום הפרשה, מכיוון שבאים להסביר את המשך הכתובים, אז צריך להפוך את הסדר. אז תרצנו את כל השאלות. מסיים הרבי כעת באות ה', מיינה של תורה בפירוש רש"י שלפנינו. מבואר בחסידות שהחילוק העיקרי שבין מקדש הראשון למקדש השני, אשר משום זה חסרו ה' דברים במקדש שני, לא היה כל כך במדרגת גילוי האלוקות שבמקדש עצמו, כי גם במקדש השני היה גילוי בחינת בינה, כמו במקדש הראשון. כי אם שעיקר החילוק היה בהמשכת גילוי בחינת הבינה בגבולין, שבבית שני לא היה יכולת להמשיך בחינת בינה אלא לגבי עצמו ולא בגבולין. אז מבואר בחסידות, ככה אדמו"ר הזקן מבאר בליקוטי תורה, שההבדל בין בית ראשון לבית שני לא כל כך היה באור ובגילוי האלוקות שהאיר בבית המקדש עצמו. כלומר, בית המקדש עצמו, גם בבית ראשון וגם בבית שני, העיר גילוי אלוקות נעלה ביותר, הערה של ספירת הבינה, שזה גילוי נעלה ביותר שעיר גם בבית מקדש, גם בבית המקדש הראשון וגם בבית המקדש השני. ההבדל הוא עד כמה הגילוי הזה שעיר בבית המקדש השפיע על בני ישראל שלא היו בבית המקדש, על הגבולין, על בני, על, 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 על החוצה של בית המקדש. שבבית ראשון, ההערה שעירה בבית המקדש השפיע גם בגבולין, השפיע על כל בני ישראל, גם אלו שלא היו בבית המקדש עצמו, גם לא בתוך בית המקדש עצמו. מה שאין בבית שני, אמנם הגילוי היה בתוך בית המקדש, אבל זה לא השפיע כל כך בגבולין, זה לא השפיע כל כך מחוץ לבית המקדש. ולפי פירוש רש"י, כן הוא העניין בנוגע להחושן. החושן עצמו היה גם בבית שני, אלא שעניין המשפט, שעל ידו נשפטים בני ישראל והעולם, היינו פעולתו של החושן בעולם, עניין זה הוא שחסר אז. עצם החושן היה קיים בשלמותו גם בבית שני. אומר הרב, אפשר לראות את אותו עניין גם בחושן בעצמו לפי פירוש רש"י. כי הרי מה רש"י בא לומר לנו? שהחושן עצמו היה שלם, היה בשלמותו גם בבית ראשון, גם בבית שני. ההבדל הוא ביחס להורים והתומים. עכשיו, מה התפקיד של ההורים והתומים? זה לשפוט ולהשפיע על בני ישראל ולומר להם איך להתנהג. אז זה ההשפעה של החושן מחוץ לבית המקדש. ההשפעה שלו על הגבולין, על בני ישראל שנמצאים מחוץ. אז כשם שבית המקדש עצמו, בבית ראשון, הגילוי שהיה בבית המקדש השפיע על סביבת בית המקדש ועל בני ישראל שבגבולין. אז גם בחושן, החושן השפיע על בני ישראל שבגבולין, הוא פסק להם את הדין. מה שאין כן בבית שני, כשם שהבית עצמו אמנם העיר בו בחינת בינה, אבל זה לא השפיע על בני ישראל שמחוץ לבית המקדש, אז כך גם החושן. החושן אמנם היה בשלמותו, רק מה שלא היה בו תאורים ואטומים, ולכן לא היה את פסיקת הדין ביחס לבני ישראל שנמצאים מחוץ לבית המקדש. ועל דרך זה הוא גם בזמן הגלות. עכשיו, בזמן הגלות, כמובן שיש כאן עוד דרגה עוד יותר פחותה מבית שני, אין לנו אפילו את החושן בעצמו, אבל אף על פי כן ניתן כאן ללמוד הוראה גם כן לזמן הגלות. אמרו רזל שחושן אותיות נחש. כן, מובא בשם אריזל שחושן ישנם אותם אותיות של המילה נחש. שזה נחש הקדמוני. הדבר תמוע. נחש זה שיא השלילה. וחושן זה אחד מבגדי כהן הגדול. ולידך גיסא מבואר בשם רב אפרים מבעלי התוספות. שחושן בגימטרי המשיח. לעומת זאת, אנחנו גם מוצאים שחושן בגימטרי המשיח. מצד אחד החושן הוא אותיות נחש, מצד שני בגימטרי המשיח. מה זה בא לומר לנו? והנה, בזמן הגלות שבא מפני חטאינו שסיבתה מתגברות המשחד חווי על נפש האלוקית, הרי עניין הנחש הוא בגילוי. אומר הרבה ככה, יש מצב שמה שניכר זה דווקא הנחש. בזמן הגלות, הדבר העיקרי שניכר, זה העובדה שהנפש האלוקית נמצאת בתוך משחד חוויה שפירושו אורו של הנחש. כלומר, הנפש האלוקית מלובשת בגוף בשר ודם שיש בו, שהוא מגיע מהקליפות ויש בו גם יצר הרע, ולכן הוא נקרא אור הנחש. בזמן הגלות זה מה שבולט, ולכן עניין הנחש הוא בגילוי. והחושן בגימטרי המשיח הוא בהלם. אז בזמן הגלות המצב הוא עד כדי כך, לא רק שאין את ההורים ואת התומים, אלא אפילו החושן עצמו, במקום לראות כחושן, מה שניכר לעינינו זה עניין של נחש. והיינו שישנו החושן גם בזמן הגלות, אלא שהוא נמצא בעלינו. אומר הרב, זה גוף ההוראה אלינו. שאף על פי שמה שניכר לעינינו זה עניין הנחש,
אנחנו רואים משחה דחוויה, אנחנו רואים את אורו של הנחש, את החלקים הכי חיצוניים והכי שליליים, אבל האמת היא שבתוך תוכו של של המצב של הנחש הזה שבו אנחנו נמצאים, נמצא חושן בפנים, ובתוך החושן נמצא עניין המשיח, חושן מגימטרי המשיח. וזאת היא עבודתנו בזמן הגלות, לפענח ולגלות את החושן בגימטרי המשיח מהעלמו, עד שיהיה בבחינת חושן משפט, שתתגלה פעולתו ועניינו בעולם. אז כשם שבבית המקדש השני, החושן לא פעל מחוץ לבית המקדש, רק בבית המקדש עצמו, אנחנו כעת במצב כזה שהחושן כאילו לא פועל בכלל, הוא נמצא בהלם גמור. אבל אנחנו צריכים להבין שהתפקיד שלנו הוא לקחת את הנחש הזה ובאמצעותו לגלות את הפנימיות שלו, שזה עניין החושן, ואת הפנימיות של עניין החושן, שזה עניין גילוי המשיח. כלומר, שאדם מתבונן בזה שהקדוש ברוך הוא נתן לו נפש הבאמית ויצר הרע, והוא מבין את התכלית שלהם, שזה לברר אותם ולהתמודד איתם, ועל ידי זה לגלות גילוי אלוקות יותר נעלה מאשר לולי הם היו. כלומר, שאותו אורו של הנחש הופך להיות הפוך, הופך להיות מקור של גילוי אלוקות, כי על ידי הבירור שלו נגלה גילוי נעלה יותר של אלוקות בעולם. ולכן מהנחש הופך להיות חושן, ומהחושן הופך להיות בחילת המשיח, ועל ידי זה הנה חושן בגימטרי המשיח, שגילוי החושן בבחינת חושן משפט, שים אינו חושן משפט, כלומר שהחושן הופך להיות השופט, הוא הופך להיות החלק הגלוי יותר, גם בזמן הגלות, ועל ידי זה מביא לידי גילוי המשיח, ובקרוב ממש.